מתוקף סמכותי של אנקלי, על ידי איגוד המזרונים העולמי, אני דן אתכם, דגמי 2018, בדין, מחירים גבוהים מדי, שנמכרו לצרכן הישראלי, העונש, חיסול, מזרון קפיצים, במקום 1,000 שקלים, 349, העונש, חיסול! מזרון, קפיצים מבודדים, עם ויסקו ולטקס, במקום 2,990, 1,190, העונש, חיסול! מזרון, ללא קפיצים, במקום 1,500 שקלים, 790 שקלים בלבד, העונש, חיסול! מזרון, ללא קפיצים, עם ויסקו, במקום 2,590 עד 990 שקלים בלבד, העונש, חיסול! מזרון קפיצים מבודדים, עם לטקס, במקום 3,500 שקלים, 1,190 ש"ח, העונש, חיסול! רק באלוף המזרונים, חיסול 2018, בואו לאלוף המזרונים, חיסול!